היי, אני איזי, אני יוצר תוכן ואני אוהב לספר סיפורים, והיום צירפתי אליי חברים בשביל לטייל איתי. אתם הגעתם למוזיאון המדע בירושלים, המקום שהמומחיות שלו הוא להנגיש את המדע לכולם. ישר שנכנסנו היה כדור ענק של 6 טון, והתחלנו כולנו לדחוף אותו, והצלחנו בעזרת פיזיקה ועבודת צוות. במקרה הכינותי עם הראש, מה אתם חושבים כדאי לעשות עם העשרות אגורות? תבקש משאלה. אוקיי, רעיון מצוין. לא משנה באיזה גיל אתה נכנס למוזיאון הזה, אתה הופך להיות ילד. למה המטבע לא פשוט נופל? ברגע שאנחנו נותנים לו את המהירות ההתחלתית הזאת, שהוא מתגלגל בדיוק כמו גלגל של אופניים, אז יש לו יציבות. כשאנחנו מפדלים על האופניים והגלגלים מסתובבים, אז אנחנו יציבים, אבל אם הגלגלים סטטיים ולא זזים, אז אנחנו ניפול הצידה. מה שאתם מרגישים זה את הביטוי של השדה המגנטי. כשאריק לוחץ על הכפתור, עובר פה זרם חשמלי בכל הסליל הזה, וזרם חשמלי יוצר שדה מגנטי. פשוט היה משהו שעמד מתוך היד שלי. עכשיו אנחנו נמשיך למבוך המראות. איפה את איזי? הנה את המראות. זה היה כאילו מטורף לגמרי. את המוצג הזה הכינו זוג אומנים. המוצג הזה נקרא שרמנקה, ברוסית זה תיבת נגינה. המכל פה שאיזי הגיבור הרים, מכיל בתוכו חנקן. רוב האוויר שלנו הוא חנקן, פה הוא במצב גז, ופה הוא במצב נוזלי. מאוד אהבתי את התחנה של החנקן, שיעל שפכה את החנקן לתוך דלי עם מים חמים, כל החנקן עלה על גדותיו, והרגשתי שאני כמו איזה טוב אכפת לי בתוך ענן עצום. היה ממש ממש מעניין, אין יותר כיף מללכת עם כמה חברים, לפתוח את הראש, ללמוד דברים חדשים. והייתי רוצה מזה עוד. אפשר כאילו לבקש שזה לא ייגמר, שיהיה לנו עוד יום. ערוץ הטיולים, 27 ב-YES, 40 בהוט, כל מה שיש לעולם להציע.